אני מביט במאוח. מפקדי הגדודים, אנחנו יושבים על הרכס שצופה אל העיר העתיקה. ועוד מעט אנחנו עומדים להיכנס אליה. העיר העתיקה של ירושלים, שמאז כל הדורות חולמים עליה ושואפים אליה. אנחנו נהיה הראשונים להיכנס אליה. הטנקים של איתן מתקדמים משמאל והיכנסו לשער העריות. לנוע אל השער. בסדר סיום יהיה על הרחבה למעלה. עד כאן הרבה. מוטה גור, זיכרונו לברכה, לימים הרמטכ"ל של צה"ל, מן הראשונים על הר הבית. גבירותיי ורבותיי, מנחה טובה לכולכם. היום יום שלישי, כ"ז באייר תש"ע, 11 במאי 2010. השעה כעת 6:08. ואנו בתחילתו של משדר בן שעה, ערב יום ירושלים תש"ע. המשדר מובא בידי מחלקת התעודה של רשת ב' של כל ישראל, והוא מוקדש השנה, אוזניכם השומעות, לקרבות בירושלים ביוני 1967, למור לפני 43 שנים, במהלך מלחמת ששת הימים. הקרב על ירושלים, שם המשדר, ולצורך קיומו זימנו לאולפן השידור ולקווי הטלפון היסטוריונים ולוחמים, כדי שינסו בזמן הקצר, הקצר מאוד העומד לרשותנו, לצייר תמונה מקוטעת ככל שתהיה של אותם ימים אחדים, עזים ושטופי דם, ששינו את פניה של ירושלים ואת גורלה, אם לטוב ואם לפחות טוב. הקרב על ירושלים, ערב יום ירושלים. עורכים ומביאים לשידור יגאל בוטון וחדוה אלמוג, טכנאי השידור חיים בריסקין, אני יצחק נוי. נצא לדרך, ואנחנו נפתח איתך, דוקטור נחום ברוכי. שלום לך. שלום וברכה. אני מחזיק ביד ספר. הספר נקרא חטיבת הראל שריון, סוגריים 10, במלחמת ששת הימים. בצד שמאל אני רואה את סמל הפלמ"ח. לכל דבר כאן יש משמעות. זהו ספר שמחזיק 198 עמודים, 200 עמודים, ואני רוצה לקרוא לכם ממה שנכתב בחלק האחורי של הספר, כדי שנקבל מושג, ואחר כך נפנה גם לדוקטור ברוכי, גם לישראל קמחי, ויש לנו גם אנשים על קווי הטלפון. הרבה חומר לפנינו. ובכן כך, חטיבת הראל שריון, עוד פעם סוגריים, 10, חטיבה 10, לחמה לצד החטיבה הירושלמית 16 וחטיבת הצנחנים 55 בקרב על ירושלים במלחמת ששת הימים. סיפורה עדיין לא סופר. אנחנו מתכוונים כמובן לחטיבת הראל שריון. והספר שלפנינו בא למלא חסר זה. אין זה מחקר על מלחמת ששת הימים, אלא תעודה אותנטית שנכתבה מיד לאחר המלחמה, אך נשארה חתומה בכספת או בכספת, ורואה את האור לראשונה. בספר מובאים תחקירי המפקדים שנעשו בשבוע שלאחר המלחמה. שימו לב לזה, בשבוע שלאחר המלחמה. משובצים בו עשרות תצלומים מעשי ידי הלוחמים בשדה הקרב, אך אינם שלמים, הם אולי לא מבחינה מקצועית, אבל ערכם רב בשל אופיים האותנטי. עוד שובצו בספר איורים מאפרונו של קצין הסיור, הצייר דני לבני, שחווה את אירועי המלחמה והמחיש אותם באיוריו. גם המפות המתארות את מהלכי היחידות הוכנו במיוחד עבור התחקיר. הספר נועד לא רק לאנשי צבא, למדריכים ולתלמידים, אלא גם לכל המתעניינים בתולדות הארץ ועברה, במורשת הגבורה והקרבות שהתחוללו עליה. ואתה למחבר עצמו שיושב איתנו כאן באולבן. המחבר, סגן אלוף דוקטור נחום ברוכי, מקפיד לכתוב סגן אלוף מיל, אבל סגן אלוף הוא סגן אלוף. היה מפקד פלוגת חרמש במלחמה, ונטל חלק פעיל בקרבות המתוארים בספר.
התואר האקדמי הוענק לו על מחקריו בנושא התיישבות וביטחון. דוקטור ברוכי, אתה קודם כל תצטרך לנתק את הטלפון, כי מצלצלים אליך להגיד לך שאתה ברדיו, ששומעים אותך עכשיו ברדיו. אין לי שום ספק שזאת הסיבה, אז בואו תנתק את זה, ואני רוצה לשאול אותך שאלה לגמרי בסיסית ראשונה. כל כך הרבה ספרים נכתבו, גם על מלחמת ששת הימים, בוודאי ובוודאי על ירושלים. מה הספר הזה מוסיף? כתבו על הרבה דברים, אבל יש דברים שלא כתבו עליהם. כתבו על כל ההיבטים, עשו אלבומים, לא כתבו על חלק מהלוחמים, ואולי רוב מבחינה מספרית, רוב החיילים שנלחמו בירושלים, כתבו מעט או שלא כתבו בכלל, לא, זה מוגזם להגיד לא כתבו בכלל, כתבו מעט מאוד, אין תיאורים אותנטיים של מה שעשו החיילים שלי בקרב ושייך עבדול עזיז. ואת זה אני מספר בספר הזה. הספר הזה הוא איננו אלבום, אלבומים הוצאנו בשנות ה-60. הוא לא נועד לחיילי החטיבה כי הוא, בלבד, כי הוא כתבו ברמה הרבה יותר מדי גבוהה לצורך זה. נכון. אני מוכן להעיד כבר. כמו שאמרתי, אלבומים הוצאנו אז. היום זה ספר עבודה למדריך, למטייל, לחוקר, לתלמיד שעושה עבודה, לסטודנט שעושה עבודה על התחום, על הנושאים האלו. הוא ממוקד בחטיבת הראל, כאשר כל הזמן הוא משליך לצדדים לראות מה עושים עכשיו הצנחנים, מה עושים עכשיו הירושלמים, ומה קורה בחזית הכללית. נחום ברוכי, כאן מתעוררת השאלה הראשונה. למה חטיבת הראל כן, החטיבה הירושלמית וחטיבת הצנחנים לא? תיקון טעות, חטיבת הצנחנים כן ובגדול. עיתונאים כתבו מיד אחרי המלחמה, עוד לפני שידעו את האמת, כבר התחילו להוציא ספרים. הספר המונומנטלי של מוטה גור, שהוא תחקר כמעט כל חייל בחטיבה, מתאר בפרטי פרטים את לחימת חטיבת הצנחנים 55. לא היה לחטיבת 10, אז עוד לא כל כך ידענו שזה הראל, אבל לא היה לחטיבת הראל מוטה גור כזה שיעשה את התחקיר. לעומת זה, אורי בן ארי, אלוף משנה אורי בן ארי, שהיה מפקד החטיבה באותה מלחמה, אסף אותנו לפני שהשתחררנו מהמילואים. זאת אומרת, פחות משבוע אחרי הפסקת האש, והושיב אותנו כל אחד, אותנו, אני מדבר מרמת הממפי ומעלה, ומת אגם. אתה היית ממפי. אני עצמי הייתי מפקד פלוגה. כן. ומת אגם כשהיה לאיזה ממה מה לספר, ואלינו את הדברים, בהרחבה רבה כל אחד נתן, אני אישית, אני זוכר שידעתי שזאת ההזדמנות שלי לספר מה עשיתי, ואני בעצמי אשתמש בזה מאוחר יותר, ואכן יצא כרך אב קרס כ-600 עמודים, עמודי פוליו, לא יצא בדפוס, יצא בשכפול. אז למה לא להסתפק בו? מפני שאת הספר הזה אי אפשר לקרוא, הוא במונחים צבאיים של לפני 40 שנה, הוא במלא ראשי תיבות, יש שם פירוט מפורט של כמויות נשק ותחמושת ומספרי קשר וכדומה, יש שם גם הרבה, בלשון הדיבור, כלומר אנשים מדברים וחוזרים על המשפט וכן הלאה וכן הלאה, כאן נעשתה א' מיון של החומר ורק החומר המתאר את המהלכים ואת המלחמה, ונעשה עריכה לשונית כדי שהדברים יישמעו טוב. אני רואה, עריכה לשונית באמת נאה וטובה. יש כאן בעמוד 195 לאלה שאינם בקיאים רשימה שמסתרת על פני 4-5 עמודים של מונחים צבאיים, לא כולנו בקיאים בהם, ומונחים שקשורים לקרבות עצמן. זה יכול לשמש חוקרים, זה יכול לשמש גם מדריכי תיירים. אני רוצה לעבור לאורח הבא שלנו, עכשיו אנחנו נשלב אתכם, ואתם בהחלט יכולים לראות את עצמכם רשאים, את עצמכם רשאים, להתערב אלה בדבריו של אלה. אני כבר אשליט סדר אם יהיה צורך. והאורח הבא שלנו, ישראל קמחי, שלום לך ישראל קמחי. שלום, שלום. ישראל קמחי, חוקר בכיר במכון ירושלים לחקר ישראל, הוא יקבל השנה את תואר יקיר ירושלים. קמחי פעיל בנושא תכנון ומחקר של ירושלים במשך למעלה מ-45 שנה. תושב ירושלים, יליד ירושלים, מתכנן, אמרנו, הרבה דברים טובים אפשר לומר עליך. אתה גם היית בקרבות עצמן, ישראל? כן, אני הייתי קרבות 67, כמובן. בוודאי, בוודאי. כן, כן, כן. אני הייתי חייל בסיירת הירושלמית, שמפקדה היה יוסי לנגוצקי. אנחנו בעצם היינו הכוח הלוחם הנבחר יותר מכל חטיבת 16.
היו לנו זחלמים וג'יפים ומקלעים והרבה תחמושת, מה שלא היה לאחרים. אנחנו בעצם היינו הכוח הראשון שהחל את המלחמה על ירושלים. עלינו מסטף, ישבנו וחיכינו בסטף באותה תקופת המתנה. נקראנו ועלינו, אני זוכר אותנו עוברים ליד שוק מחנה יהודה. כמות הסוכריות שאנשים זרקו עלינו הייתה מדהימה. מהר מאוד נקראנו לכיוון ארמון הנציב, חנינו ליד שכונת החבשים בזמנו, וקראו לנו מהר מאוד. שם זרקו לכם סוכריות מסוג אחר לגמרי. זה נכון, התחילה הפגזה, ואז קראו לנו לארמון הנציב, הירדנים חדרו אל תוך ארמון הנציב, יכלו בקלות יחסית לנתק את ירושלים בחלק הדרומי, ואז אנחנו נכנסנו לקרבות, פרצנו לתוך ארמון הנציב. אני באופן אישי זוכר את עצמי עומד עם מקלע מול עוד בול. עוד בול הוא היה גנרל, היה גנרל של האום, נכון, כן. וראינו את כל האומניקים יושבים מתחת לשולחן ביליארד ענק, מתחת לשולחן, כן. נחבאים מעוצמת הפריצה פנימה והפיצוץ של הדלת, וביקשתי מאוד בול בנימוס רב ללכת מכל, זאת מלחמה. גמרנו ללחם גם על מוצב הנקניק, חזרנו לגימנסיה העברית לשינה קצרה או למנוחה אנחנו, קצרה. אנחנו נעצור בנקודה הזאת, כי אני כבר רוצה לספר למאזינים שאנחנו לא נעסוק. רק בקרבות עצמם, ולא במקרה הבאנו את ישראל קמחי לאולפן, מפני שהוא, אמרנו, חוקר בכיר במכון ירושלים לחקר ישראל. וכאן אני רוצה אולי להתמקד לכמה דקות קצרות. מכון ירושלים לחקר ישראל, מה המכון עושה, מה אתה עושה במכון? המכון הוא מה שנקרא NGO, מכון שאיננו תלוי לא בעיריית ירושלים, לא בממשלת ישראל. אנחנו non-governmental organization, כן, ברור. ומבחינה זאת אנחנו עצמאים. עיקר העבודה שלנו היא בנושא של ירושלים, אני מרכז שם את המחקרים, אבל יש לנו גם סקציה כלכלית, אנחנו עוסקים בכלכלה, לרבות כלכלת ירושלים. אנחנו עוסקים גם באיכות הסביבה, יש לנו מחלקה שלמה שעוסקת באיכות הסביבה בירושלים ובישראל בכלל. רק לאחרונה ממשלת ישראל קיבלה החלטה על המצוק החופי, מדיניות מה לעשות עם המצוק החופי, זו עבודה של מכון ירושלים למשל, המלצות לממשלה. אנחנו בעצם גוף שמייצר ניירות מדיניות גם לגבי ירושלים וגם לגבי נושאים אחרים. הרושם המתקבל הוא, ישראל קירפי, שאתם, אני משוכנע שאתם מייצרים את הניירות הטובים ביותר שאפשר להשיג בשוק הזה, אם נקרא לו שוק, אבל ממשלות ישראל לדורותיהן מרבות להשתמש בניירות שלכם. זה תלוי. יש דברים שמתקבלים ויש דברים שאינם מתקבלים, גם תלוי בסיטואציות הפוליטיות. אבל אחת הדוגמאות של שימוש בחומר שמכון מסוג המכון שלנו עשה, זה לפני נסיעתו של ברק אז כראש ממשלה לקיימפ דיוויד. מכון ירושלים עסק בהסדרי שלום בירושלים, ושבועיים לפני הנסיעה אנחנו הוצאנו חוברת שנקראת הסדרי שלום בירושלים, ובה ניתחנו חלופות שונות לאפשרויות של הסדרי שלום בעיר, וזה בעצם היה החומר היחיד שמישהו בכלל העז לטפל בירושלים. אנחנו עבדנו בחשאיות 7 שנים לפני זה על הנושא עם מיטב החוקרים, משפטנים בינלאומיים, כלכלנים, דינאים. הפלסטינים מתייעצים איתכם? יש לנו קשרים עם פלסטינים, הם לא מתייעצים איתנו. אנחנו משתפים פעולה עם מכונים דומים שנמצאים בירושלים, והם כמובן פלסטינים. ישבנו, נסענו עם פלסטינים מסביב לעולם לדון בנושאים האלה, כן. בעיקר הדגש על ירושלים. להגיד שהם שומעים לנו זה לא בדיוק. לא בדיוק. אני אבקש עכשיו, איגל, אתה איתי בקשר? בוא נשמע את המילים הבלתי נשכחות האלה על הר הבית בידינו. כי אני רוצה להפנות שאלה לדוקטור ברוכי בעקבות זה. אבל בואו קודם כל נשמע, יש לנו תיעוד היסטורי, הרגעים המרגשים האלה, הרגע האמיתי. בואו ונשמע. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו.
שלנו, כל הכבוד, כל הכבוד. חדל, חדל, כל הכוחות חדל. נחלות תמיד, כאן ותמיד, כל הכוחות חדל, שתבוא. נחלות תמיד, כל הכוחות חדל, אני אומר תמיד, כל הכוחות חדל, אבו. כל הכוחות חדל, עבור דוקטור נחום ברוכי, סגן אלוף, עכשיו אני אקרא לך, סגן אלוף ברוכי. אתה בוודאי זוכר את הרגעים האלה, מי מאיתנו אינו זוכר אותם, את ההתרגשות העצומה, אני הייתי חייל מילואים בסיני, אבל השמועה חשמלה גם אותנו שם, כאן אני יודע שאנשים פרצו בבכי, יצאו מדעתם מרוב אושר. למה השמחה הזאת נעלמה לדעתך? או שאולי אני טועה. קודם כל אני רוצה לתקן, אני לא שמחתי ולא הצטערתי. כשמוטה, ולא פרצת בבכי. כשמוטה קרא את הקריאה המיתולוגית הזאת, אני גמרתי בזה הרגע לכבוש את משטרת יריחו. אנחנו פחות או יותר, אנחנו גמרנו את הקרב שלנו בירושלים בגבעת המבטר, שלנו, זה של חטיבת הראל, וירדנו ליריחו, וממש בשעה שהצנחנים פרצו לעיר העתיקה, אנחנו השתלטנו על יריחו, קצת אחרי זה, וזה לא אומר שלא היינו בירושלים, כי כחטיבה, הטנקים המפורסמים שרואים בצילומים, הם טנקים של חטיבת הראל. כשאנחנו הגענו לגבעת המבטר וחברנו אל הצנחנים, העברנו אליהם שתי פלוגות טנקים, שהשתתפו בשלב הבא של הלחימה בירושלים, ואנחנו, כל החטיבה ירדה ליריחו. לא, אבל לא תוכל להתעלם מן העובדה שבקרב חלק גדול מאוד מהחיילים הייתה התרוממות רוח שאני לא יודע אם חזרה על עצמה. אני יכול להגיד לך, ללכת יומיים קודם, כשאנחנו הגענו לפני שנכנסנו לקרב, והיו לי כמה חיילים ירושלמים, וישבנו בקסטל והסתכלנו על היעד שלנו, חייל שישב לידי, הוא אומר, יא, זה על הבית שלי, ראינו את השנים. מה לירושלים? הוא אומר, שם זה ממש על הבית שלי. והבחור הזה גדל בצל החומות בשנות ה-60 וה-50 כילד בשכונת מוסררה. כלומר, עכשיו השאלה שהתרגשות, בוודאי שהייתה התרגשות, אבל אני אגיד לך, אם תסתכל בספרות של, שהזכרנו קודם, שיצאה מיד אחרי המלחמה, התרגשות של החיילים היא לא הייתה כל כך בולטת. חלק מהצנחנים אמרו את זה ברעיונות עיתונאים שהופיעו אחר כך בספר שנקרא שער האריות, שבשביל הדתיים זאת הייתה התרגשות אדירה, בשבילנו לא ידענו בדיוק למה הם כל כך שמחים. עכשיו באשר למה שקרה מאז, מצד אחד אני ממש, איך הוא מצר על זה, אני כואב הלב שזה יום של הדתיים. תלך ברחובות ירושלים מחר. אגב, למען הגילוי הנאות, אני חייב לציין שסגן אלוף דוקטור נחום ברוכי הוא יהודי שומר מצוות, והוא כאן באולפן בחיפה לראשו. אני נכון, מדייק, נכון? נכון, נכון. ואני מצטער על זה, ולא כל הדתיים אל רק מגזר, כלומר זה הפך להיות מין חג מגזרי שהולך וגובר, שהולך וגובר בכמות האנשים שבאים, בסוגי האירועים. פעם זה התחיל במצעד רוקדים, זה הפך להיות מצעד דגלים, וזה נכנס מכל חומות העיר העתיקה, וזה הפך להיות, אבל לצערי הרב, כשאני אמרתי במקום שאני עובד, שאני היום לא יכול להיות לתת את ההרצאה, כי אני הולך להתראיין בקשר ליום ירושלים, למגזר החרדי. אז הם לא הבינו למה ביום ירושלים אני צריך ללכת להתראיין ברדיו ולא לתת הרצאה. ברדיו הממלכתי. לא, זה לא אנטי-ציונים, זה אנשים, זה כן, זה אנשים. בוא נעצור כך, כי הנקודה הובנה, ואנחנו נמשיך. אני רוצה להגיד את משהו בנקודה הזאת. יש התעוררות לדעתי סביב אתרים, למשל אתר נקודתי במקום שהתחלנו את הקרב שנמצא במבשרת ציון, במשך שנים רבות התעלמו ממנו, ובשנים האחרונות מתחילים לעשות כסים סביבותק. אנחנו נשוב לעניינים האלה, יש לי עוד הרבה שאלות גם אליך וגם אל ישראל קמחי. השעה כעת היא 6:26 דקות, ואנחנו ברשת ב' של כל ישראל, במשדר מיוחד של מחלקת התעודה של רשת ב', הקרב על ירושלים. חייבים להתפנות כעת לפרסומות, ונשוב עליכם אחרי עדכון החדשות. אנא, אל תלכו לשום מקום. עומדות רגלינו בשערייך ירושלים, ותותחנו מרעימים לך שיר מזמור, ורק דמעות
אות הגאווה שבעיניים נוטפות דומם על המדים והחגור ציון הלא תשאלי לשלום בחורייך ציון הזה האושר שואג בחזנו פראים למנצח מזמור למנצח על מקלע על מקלע ורימון בשערייך איפה מוצא? עצמו כאן קודקוד 89 האם מוטה מדבר? עבור מוטה אין כמוך על יד מסגד עומר אני נוסע במהירות לשער האריות 100% סוף משייך ג'רח עד נביסה מואל ליל ליל היו רוחות תשח שרות לך בדרכן אם אשכחך אם אשכחך ירושלים אך לא שכחנו והרי אנחנו כאן ציון הלא תשאלי האלוף עוזי נרקיס מפקד פיקוד המרכז עמד בראש החזית כאן זיכרונו לברכה מדבר אל מוטה גור זיכרונו לברכה אוזניכם השמות שומעות מאזינים, הזמן הולך ומתרחק, אנחנו בשידור חי, הקרב על ירושלים, מביאה מחלקת התעודה של רשת בית, שלום לפרופסור צבעוני. פרופסור צבעוני, אתה שומע אותנו? כן, אני שומע אתכם ושמעתי קודם בדרך מבית חולים הביתה, שמישהו אמר שהחיילים שלחמו במקומות אחרים לא התרגשו כל כך מכיבוש ירושלים. והדבר סותר לחלוטין את מה שאני ראיתי. אז בואו ונשמע, קודם כל הרשה לי לספר למאזינים שאתה קרדיולוג, הקרדיולוג הראשי של שערי צדק, זה נכון? אני מנהל המחלקה הקרדיולוגית של שערי צדק, ובזמן מלחמת 67 הייתי סטודנט לרפואה, והייתי אחראי כקצין בחיל הנדסה לפני כן, על פינוי בית חולים אשקלון מהפצועים שהגיעו לבית חולים אשקלון, לפנות אותם לבתי החולים במרכז הארץ, זה היה בית חולים שדה למעשה, של הקרבות ברצועת עזה. והמילים הר הבית בידינו גרמו לך להתרגשות? המילים האלה גרמו לי לדמעות, אבל מה שאני רוצה לציין, שהיו שם פצועים קשים ושרופים ופצועים קשה מאוד, ששכבו באלונקות, בפרוזדורים, בחדר המיון, והחולים האלה בחו כששמעו שירושלים שוחררה. התרגשו ובחו, והשיר ירושלים של זהב ידהד בכל מקום. הייתה התרגשות אדירה, הם לא בחו על מה שהיה להם בעזה, הם בחו על שחרור ירושלים, ומה שנאמר שלא הייתה התרגשות סותר לחלוטין את מה שאני ראיתי במו עיניי ומה שגם אני הרגשתי בשעה שנודע לנו שירושלים שוחררה. הייתה התרוממות רוח בקרב הפצועים, בקרב הצוות הרפואי, בקרב כולם, כך שקשה לי להאמין שבמקומות אחרים זה היה אחרת. פרופסור צבעוני, תודה רבה לך על העדות הזאת. תודה רבה. לכם. אנחנו חוזרים לאולפן, ישראל קמחי. כן. אתה יליד ירושלים, אתה תושב ירושלים, הר הבית בידינו, אתה זוכר את המילים האלה? בהחלט אני ואיך זוכר. ואיך אתה הרגשת? אתה בדעתו של פרופסור צבעוני, לא. דוקטור ברוכי? לא. לא. מעניין, לא, אני בהחלט חושב שהייתה התרגשות. כן, הייתה התרגשות. הייתה התרגשות רבה מאוד. יתר על כן, אני זוכר, תוך כדי ה... לחימה, אנחנו הסתערנו על מה שקרוי היום הר חומה או ג'בל הבורונם אז, ועמדנו למעלה והייתה איזה מכלאה צון קטנה וראינו את הדגלים מתרוממים בבית לחם והתחלנו לשיר ירושלים של זהב. כולנו חיילים קשוחים, דמעות עמדו בעיני כולם. אז אני חייב לומר כאן כמה מילים להגנתו של דוקטור נחום ברוכי, הוא לא זקוק להגנתי כמובן, אבל אני בכל זאת אומר את הדברים, שישנה עדות של יצחק רבין מ-48, שהם לחמו כאן מירושלים על הקסטל, וקרב אחרי קרב איזה ירד ונפל ולידינו ולידם וכן הלאה וכן הלאה, ואז פתאום בתוך התשישות הנוראה הזאת, הם שומעים שהכריזו על המדינה. טוב, הכרזת המדינה זה לא פחות מה שהר הבית בידינו, אולי הרבה יותר. והוא אומר, זה לא אמר להם כלום, הם היו כל כך עייפים,
כל כך טרודים מהקרבות, אני רואה שאתה מנענע בראש, נחום ברוכי. א', זה מזכיר לי את שגנדי סיפר שהיה ממם בעיצומו של קרב בקדש או במלכיה, אני לא זוכר, והוא קיבל הודעה מיגאל אלון שהכריזו על מדינה, ואל תשכח, אמר לקשר, ואל תשכח להודיע את זה לחבר'ה, משהו כזה, לא בדיוק, אבל אני אמרתי, אני גמרתי לכבוש קרב ביריחו, זה לא שישבתי באיזשהו מקום, אני לא חושב שגם אתה ישבת באיזה מקום. זה נכון שתוך כדי תהליך... אנחנו עסקנו ביריחו, וכשנכנסנו לחניון, שמענו ברדיו, בטרנזיסטור הבודד שהיה לנו, שירושלים העתיקה בידינו. והר הבית. טוב, תראו, אלה עדויות שכולן נכונות, וכל אחד, כמו שאמרנו מהגזרה שלו, בשלב זה, חדווה, את שומעת אותנו? חדווה, איגל, אנא נסו להתקשר אל קאצ'ה, אל שמעון כהנר, אנחנו רוצים לדבר איתו, נסו ליצור קשר טלפוני. עכשיו אני חוזר אליך, ישראל. מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד כואב, ואני חושב שצריך לדבר או להתווכח, שהזיכרון של מה שהתחולל אז ב-67, הזיכרון הקולקטיבי ניטל על ידי אנשים שלא נשאו בנטל. זאת אומרת, אותן קבוצות של יהודים דתיים, כולל הקיצוניות, שלא כל כך התלהבו, לא מהכיבוש ולא מהר הבית, וגם רעיון המדינה לא מוציא אותם. ההדפסה הושלמה בהצלחה. כן, בבקשה, בבקשה. לא אמרתי את זה בשום אופן. אז בוא נשמע. אחוז גבוה מאוד מהחיילים של חטיבה 55 היו בוגרי בני עקיבא. לא דיברתי על בני עקיבא. אפשר להגיד באופן כולל, שאמרתי שאלה שלא נשאו, הם נשאו בנטל כולל ברשימת החללים. טוב שאמרת. זה שאוכלוסייה מסוימת אחרת, אני אומר גם מצד שני, אוכלוסייה שאינה שומרת תורה ומצוות, ירושלים הרבה פחות משחקת מבחינת ההתרגשות הרבה, מבחינת חגיגת יום ירושלים היום. לך מחר לרחוב ותראה מי נמצא. בסדר, אני חושב שציטטתי אותך בהגינות, אבל הוספת. בבקשה, ישראל. אני אומר, ויחד עם זה, אני לוקח למשל את הדוגמה של הסיירת הירושלמית. עברו כבר 43 שנה, אנחנו נפגשים כל שנה. ונפגשים וחווים את הקרבות מחדש, ואנחנו עומדים על מוצב הנקניק ומספרים לדורות הצעירים שבאים, וישנה בהחלט התרוממות רוח. נכון שחלו שינויים מאותה תקופה, אבל חלק גדול מהציבור, ובעיקר הציבור הירושלמי, ודעתי גם במקומות אחרים בארץ, יום ירושלים עושה לו משהו. לי באופן אישי זה מרעיד נימי נשמה, כי אני זוכר את ירושלים משך 19 שנה מנותקת, עם חומות באמצע ועם מוקשים, ולראות היום את ירושלים כפי שהיא בבניינה וכפי שהיא עיר אחת גדולה רבתי בישראל, כבר 770,000 איש אנחנו פה, זה ואין לך תחושה שמישהו גונב לך את הזיכרון הקולקטיבי. אף אחד לא יכול לגנוב לי את הזיכרון הקולקטיבי. כן. יכולים להצטרף עוד אנשים, אבל אף אחד לא יכול לקחת את זה ממני ומאחרים. בסדר, אני, נחום, אני אתן לך לדבר מיד. אני מבקש מכם כעת להרכיב אוזניות, כי אני רוצה לפנות לשמעון כהנר, קאצ'ה. קאצ'ה, אתה איתנו? קאצ'ה, אתה שומע אותנו על קו הטלפון? לא. לא מגיע, הקשר לא מגיע, אולי לא מקשיב. כן, הלו. כן, הנה, עכשיו, הנה. שומע. חידשנו את הקשר. אז אין טעם, כן, הקשר, אתה רואה, גם היום וגם אז, לפעמים פועל, לפעמים לא, עכשיו הוא מצוין, וזה העיקר. אתה עכשיו ירדת מן הערים בעקבות הצון, או בעקבות הבקר, משהו כזה. בקר, אכן, בקר. כן, כן, מצא חן בעיניי, מה שאמרת ש... אתם נעזרים בכלבים, אבל הכלבים נשמעים לבנים שלך ולא לך. זה... יש היררכיה. יש היררכיה והכלבים מכירים אותה. קאצ'ה, אתה היית סמגד 28 בצנחנים, לחמת בסמטאות. כן. הקרבות היו קרבות לא קלים. אתם התחלנו בזה שיש לנו כאן ספר על חטיבת הראל, ו... דיברנו על כך שלא קופחה חלקה של חטיבת הצנחנים בתהילה. אף על פי כן, אתה לא מרגיש לפעמים שהקורבנות שהקרבתם, אתה אישית והחברים שלך גם נפצעת, לא
לא באים לידי ביטוי, זאת אומרת, זה מין אולי קצת פרי ברושים מה שאנחנו רואים היום, אתה לא חושב? או מה אתה מרגיש? אני מרגיש צער עד היום על החברים, על כל מי שנפל, והכרתי רבים מהנופלים, אבל קודם כל לא אנחנו יזמנו, לא אנחנו התחלנו, זה לא הייתה בחירה שלנו, אבל כשזה קרה עשינו את זה הכי טוב שאפשר, בלב מלא. והיום השאלה אם עם ישראל ידע למנף את מה שאז עשינו לפני 43 שנה, למנף את זה ולהביא את זה להישגים גם בתחומים נוספים, אבל אני לא חושב שאפשר בכלל לשאול את השאלה האם זה היה שווה, האם זה היה נכון או משהו כזה. אתם כאן באולפן, אל תרד מהקו קאצ'ה, כי אנחנו ננסה לברר. אתם כאן באולפן, אולי נתחיל איתך דוקטור ברוכי, מקבלים את הדברים שהשאלה הזאת אסור לה אפילו שתישאל. האם השאלה היא ראה מה קורה היום עם ירושלים והבעיות הבינלאומיות וכאב הראש הזה והבעיות הדמוגרפיות שאנחנו לא תמיד מצליחים להתמודד איתן, וכן בנייה בירושלים ולא בנייה בירושלים, האם לא היה מוטב אילו כל זה היה נמנע, אילו חיל האוויר היה מסתפק בהשמדת החטיבה הירדנית שטיפסה במעלה ההר? אני רואה שאתה מתלבט. אני מתלבט מה להגיד, כי אני לא רוצה להישמע כמו שלב בתהליך הגאולה. אז אני לא אגיד את זה, אבל תגיד מה שאתה מרגיש. אבל אלה שאמרתי קודם שירקדו מחר ברחובות ירושלים, והתלמידים שבאים מבית הספר התיכון ביבנה הלילה ברגל לירושלים, הם באים בגלל שזה שלב בגאולה, ולא בגלל שנפלו כאן 182 חללים שכולנו מצדיעים להם. מתוכם 40 מתוך חטיבת הראל. קאצ'ה דיבר על שלום קאצ'ה. קאצ'ה דיבר על המנוף. הספר הזה זה בסיס חדש לתנופה נוספת לעורר את הדברים האלו. מהספר הזה אנשים יצאו לטייל באתרים, כי יש כאן גם תדריך איך להגיע לכל אחד מאתרי הלחימה של חטיבת הראל. אתם יודעים מה, בואו אני אוריד את הכפפות ואני פונה אליך ישראל קמחי, הועיל ובין כל החבורה הנכבדה הזאת אתה האיש שעוסק בגיאופוליטיקה של ירושלים, אתה בא בקשרים עם גדולי עולם והמכון שלכם, ואתם מכינים מה שנקרא עבודות נייר או white papers או מה שלא תרצה לקרוא לזה, גם לממשלות שלנו יעזרו או לא יעזרו, וגם לגופים אחרים. אתה לא חושב שמבחינת הלאום היה מוטב אילו לא היה נערך הקרב ירושלים, היינו ממשיכים לחיות כפי שאנחנו חיים, כמו בשירה של נעמי שמר, עיר ובליבה חומה? אני אגיד לך, אני התחלתי לתכנן את ירושלים ב-1964. אחת מהנחות היסוד של צוות התכנון, שלוש שנים לפני שירושלים אוחדה, היה שירושלים תאוחד. וזה מתכננים שהיו ילידי ירושלים כולם. אני רוצה להבין, אתה מדבר על 1964. ואנחנו הנחנו שירושלים תאוחד מחדש. אז מה הנחתם דבר כזה? הנחנו כי הסיטואציה הייתה פשוט אנומלית. עיר שמחולקת באמצע עם גדרות תיל ומוקשים, זה לא תופעה שיכולה להישאר הרבה זמן. קודם כל היו ערים באירופה, ברלין ובלפסט, נכון, זה משתנה במהלך השנים, אבל בניגוד לברלין ובלפסט כאן הייתה חלוקה אתנית מאוד מדויקת. הייתה חלוקה אתנית, זה נכון, ויחד עם זה העיר הייתה עיר קצה במדינת ישראל, עיר זנוחה במידה רבה, כולנו זוכרים את הנסיעות, דרך מה שקרוי היה פרוזדור ירושלים. כן, כן. ומקומה של ירושלים היא השתנה בתכלית השינוי אחרי שהוא חדם מחדש. בהמשך אשכול הייתה מודעת לעבודות האלה על כך שיום יבוא וירושלים תאוחד? תראה, ראש העיר לפחות, המנוח, טדי קולק, שהדבר הזה קרה, נעזר בנו כצוות תכנון
שידענו איך כל הקשרים, מה צריך לחבר, איזה כבישים עם איזה כבישים, איזה מערכות תשתית. ואנחנו מדברים על 64? 64, 5 ו-6. מה אתה אומר? הצוות עבד והכין את הדברים האלה, זה היו האחים ציון ואביה שמשוני עליהם השלום, פרופסור יוסף שווייד ייבדל לחיים ארוכים, זה היה, אלה היו ראשי הצוות, ואני הייתי אחד מחברי הצוות. וטדי מאוד התעניין. והתעניין, והיה לנו כל הקשר, ולמדנו כל מה שקורה במזרח העיר. ידענו את כל מה שמתרחש, והיינו די מוכנים, גם בתור ילידי ירושלים כולם, נפשית, שזה יקרה. לא ידענו שזה יקרה בתהליך העבודה, שאנחנו עובדים, אבל זה קרה, וזה בהחלט שינה את פניה של ירושלים לבלי הכר. יחד עם זה, המאבק על ירושלים לא הסתיים. כן, ברור, אנחנו נדבר על זה מיד. בבקשה, קאצ'ה. אליי אתה אומר? אליך, רק אליך, דבר. אוקיי, תשמע, כל מי שאומר שירושלים נשארה עיר מחולקת, או שהוא לא יודע מה שהוא אומר, או שיש לו מגמה מסוימת. אבל זה לא נכון, זה אי אפשר בכלל להשוות. ואני מספיק מבוגר בשביל שחייתי, שרדתי גם בצבא באזור ירושלים ביחידה 101, ורוב הפעילות שלנו הייתה סביב ירושלים. המאה ואחת המפורסמת. כן. שעמד בראשה אריק שרון ומאיר הרציון היה אחד החמים. כן, הייתי שם, ואני אומר לך, אז הייתה עיר מחולקת. לפעמים לא התייחסנו לזה בגלל משימות מסוימות, אבל בגדול הייתה עיר מחולקת. קראו לזה הקו העירוני. מה? קראו לזה אז הקו העירוני. קראו לזה הקו העירוני, כי הקו הזה חילק את העיר באופן מוחלט. לא היה יוצא ובא, אני יודע, כמרים, נזירים, או כאלה שחולים. ומעבר מנדלבאום, כן, מעבר מנדלבאום. אבל יהודים? חס מלהעלות על הדעת בכלל. איך אפשר בכלל לדבר על זה באותה נימה? כן. אני חושב, ושאלת לגבי הקרב, אני חושב שהתיאור של ה... קודם כל, אני חילוני מוחלט, ואני הרגשתי, לדעבודי או למזלי, יצא לי להילחם בכל מלחמות ישראל, ביום כיפור, בשלג, בכל המלחמות, בכל התפקידים עד מחת. אין להשוות שום קרב שבו נלחמתי לקרב על ירושלים. זו הייתה תחושה מיוחדת של חגיגיות מסוימת, ואני יודע, שמעתי מפי עשרות מרעי אחרי המלחמה, שאמרו, הר הבית בידינו, כל הצבא, כל העם חגג. זו הייתה שמחה רבתי. היום יש כל מיני, גם יש היסטוריונים חדשים. נכון. אבל זה יהיה לא נכון להגיד שזה אותו דבר. קצ'ה. אולי לא כמו שאנחנו רוצים. כן. אבל, ואני לא כל כך, ברוכי, דוקטור ברוכי, ידידי, אני לא רואה את הגאולה נעשית בידי שמיים. אולי אנחנו נעשה, אבל בהחלט זה צעד, כל מה שקרה וכל מה שישנו היום עם כל הפרובלמטיקה, זה צעד לנורמליזציה שתהיה ביום מן הימים, ובזה אין לי ספק. קצ'ה, ממש במשפט או שניים לפני שניפרד ממך, כי אנחנו חייבים להיפרד בשלב זה, אנחנו קרובים לסיום, מה היית רוצה שבני הנוער הישראלי היום ידעו על ירושלים? ממש בשני משפטים. אני אעשה את זה בחמישה. קודם כל, שידעו שזו הייתה מלחמה גדולה. שידעו שהיו קצינים כמו עוזי נרקיס ומוטה גור ואורי בן ארי, אנשים שכבר לא לבני 18, והם היו אחראים מאוד ולקחו אחריות על המעשים שלהם והובילו צבא לניצחון אדיר, אדיר בעניין הזה, וכולם ראו את ירושלים כסמל של מדינת ישראל, ואני חשוב שהדורות הבאים ידעו את זה ולא יתייחסו לירושלים כמו עוד איזה עיר, זה משהו אחר. קצ'ה, ועוד משפט אחד, כי אנחנו חייבים לסיים, צר לי, עוד משפט. במשפט, מה אתה רוצה לומר לסיום? עוד. אני אמרתי. זהו. אמרתי מה אני רוצה, שיגמור כולם שזאת, שירושלים
זאת הבירה, ובשביל מדינת ישראל בלי ירושלים כבירה וכעיר כמו שאנחנו רואים וכמו אולי ישראל קמחה ואחרים מתכננים, היא לא תהיה עיר בירה, ובלי עיר בירה ישראל לא תהיה ישראל. תודה רבה לך קצ'ה. אנחנו... שלום לידידיי. שלום שלום. שלום שלום. דוקטור נחום ברוכי, צר לי אבל הזמן הולך ונעלם. אז דרך הסיפור שרציתי לומר כמה משפטים על החיילים, בוא נסיים. מה היית רוצה שיזכר? אני רוצה שידעו ששני שליש מלוחמי מלחמת ששת הימים היו חיילים פשוטים, לא עברו אימון צנחנים, מבוגרים בעלי משפחות. כדוגמה, היה לי בפלוגה שלי סוחר ירקות מרמלה וסוחר עופות מלוד ומורה וגיאולוג ושני חבדניקים ויהודי בחינוך העצמאי וקיבוצניק אחד שזה אני. והחיילים האלו נכנסו לאש והוציאו את החברים הפצועים לתאגד וחזרו לשדה המוקשים ולאש ועברו את שדה המוקשים הראשון ונכנסו לשדה המוקשים שני. אלה היהודים הישראלים החיילים שכבשו, שניצחו במלחמה הזאת. ישראל קמחי, משפט לסיום, ממש משפט, לא יותר. ראשית, אני חושב שהמאבק על ירושלים לא הסתיים. המאבק על ירושלים נמשך גם בימינו אלה, נמשך בהיבטים הגיאופוליטיים, נמשך בהיבטים הדמוגרפיים, החברתיים, הדתיים. המאבקים האלה יימשכו ונמשכים, ומקומה של ירושלים חשוב לאין ארוך מכולנו גם יחד. הקרב על ירושלים, גבירותיי ורבותיי, תמה שעת השידור המצומקת שלנו, המיוחדת מאוד, שהביאה מחלקת התעודה של רשת בית של כל ישראל, ערב יום ירושלים תו שיניים. מסכת העדויות הקצרה והאינטנסיבית שהבאנו באוזניכם, לא שלמה כמובן, אבל תמונה כלשהי מאותם הימים ששינו את גורלנו בוודאי הביאה. תודה למשתתפי המשדר על זמנם הטוב ובקיאותם הקרב על ירושלים. ערכו והביאו לשידור חדוה אלמוג ויגאל בוטון. אני יצחק נוי, כאן ירושלים, ערב טוב. ירושלים.